סליחה, תודה, בבקשה. כולנו אומרים, או משהו כזה. ודים ניאבסקי, גבר שהוא גם ילד, איש שהוא גם אישיות, ראפר שהוא גם רקדן כזה צ'וק. עלה לארץ ומאז הוא עולה לנו בבריאות. טוב, אני יודע שאני קצת נודניק, אבל תגיד לי, מה אתה חושב לך עליי? לא, זה חשוב, כי בן אדם לא מקבל הזדמנות ראשונית ליצור רושם שנייה. ובשביל זה בדיוק, אני חשבתי בשבילך על משהו שישמור אותך תמיד בדרס קוד. לא בברקוד, לא בדאג קוד, ובטח ובטח שלא בנולד לרקוד. קדימה, תפעיל את הקודקוד. שמע סיפור שקרה לי לא מזמן. אני הייתי לפני רעיון עבודה מאוד חשובה בהייטק. הרבה כסף היה מונח על הכפית. וכמו איזה דיביל הגעתי לרעיון בבגדים של חיפ-חופ. איך שאני נכנס למשרדים, עוצר אותי השומר. אומר לי, ודים? אמרתי לו, כן. אמר לי, אתה לא נכנס ככה ברעיון עבודה עם הבגדים האלה. לך תחפש משהו אחר. נכנסתי ללחץ. איך הוא יודע שקוראים לי ודים? ומאיפה לעזאזל אני מארגן עכשיו חליפה חדשה? דימה, זה היה שמו של השומר. אמר לי שהוא היה יותר מאשר שמח לעזור לי לחפש בגדים חדשים. אבל הוא לא יכול לעזוב את העמדה. אמרתי לו, דימה, יש לי רעיון. רצתי לחנות בגדים, נכנסתי לחנות, חייקתי לדימה, אבל הפעם הייתי חכם. במקום ללחוץ send, לחצתי על הכפתור הכחול שבצד של הטלפון. הפעלתי שיחת וידאו. דימה, שהיה שומר ברוסיה ובארץ הוא שומר, ראה את כל הגרדרובה והקולקציה דרך הוידאו. הוא בחר לי חליפה של ארמנים, נעליים של פומה וצמיד של קרטיושקה. הגעתי לפגישה טיפ-טופ. כמובן שהתקבלתי. גם עבודה חדשה, גם יועץ אופנה נמרץ. שני ציפורים ואור נדץ. ממש קשה להאמין, פשוט לא יאומן, אני רואה ומדבר באותו הזמן. אני יכול להיות בארץ, והוא בתימן, ונדבר ונתראה כאילו כאן. חבל על הזמן. אחת, שתיים, שלוש, אני אחש וראש. יש לי כתר על הראש וסלולרי K3. אחת, שתיים, שלוש, אני אחש וראש. יש לי כתר על הראש וסלולרי K3. התלבש עליי טוב השיר הזה. תגיד, מאיפה קנית את החולצה?